טוב, בחסדי השם יתברך, אנחנו כבר נכנסנו לחודש ניסן. חז"ל אומרים במסכת ראש השנה בדף י"א, בניסן יגאלו וניסן עתידין להיגאל. יש שם מחלוקת בין שתי החכמים, והזוהר מכריע שבאמת הניסן עתידין להיגאל ולא בתשרי, בכמה וכמה מקומות. אנחנו נשתדל להביא את הדברים בשיעור היום. ואנחנו רואים כאין גאולה במה שקרה אתמול בלילה. אתמול בלילה היה הציר השני. חז"ל המשילו את הביאה של המשיח לאישה שהיא הרה. אישה שהיא בהיריון, אחר כך ההיריון מתחיל להיות יותר ויותר קשה עם הזמן, וכשהיא מגיעה כבר לחודש התשיעי היא מרגישה צירים. זה רמז בשבילה שהילד שלה עומד לבוא, שהיא תשים פעמיה לבית החולים. אז הציר הראשון כדי להוליד את המשיח היה בשבעה באוקטובר בשמחת תורה. מה היה? קטסטרופה, זה מה שהיה שם. קטסטרופה. מה קרה? 1,500 נרצחו, מאות חיילים איבדנו את הטובים של הלוחמים שלנו, 600 חיילים, מעל 600 חיילים נהרגו באבונות הרבים. בתוך ה-1,500 האלה יש לך כל כך הרבה צעירים שהיו באותו פסטיבל, באותה מסיבה, שלא השאירו אחריהם אפילו זכר. לא ילד, לא ילדה, לא בן זוג, כלום, כלום, כלום. נמחקו מעל האדמה. זה מורה על חרון אף כבד ביותר. והחיילים האלה, זה לא 600 קבע. רובם ככולם זה שירות סדיר, ונרצחו בו ונהרגו במיטות שונות ומשונות. 130 חטופים נמצאים עדיין בשבי, ויש עדויות מאומתות על אונס מתמשך בשבי גם של גברים. חז"ל אומרים, איש ואישה בשבי פודים קודם כל את האיש ולא את האישה. למה? למה? אם הם חשודים על משכב זכור, אז על האיש פודים אותו לפני שפודים את האישה. זו דרכה בכך וזה אין דרכו בכך. סוף מסכת הוריות. אז יש להם צער גדול. אתה יודע מה זה צער? אי אפשר להסביר את זה. איזה צער הם עוברים שם. ירידה במשקל של החטופים עד 20%, אין מקלחות, שעתיים המתנה לשירותים, מחלות מתפרצות, גרדת, קינמת, בעיות בעיניים. אל תשאלו איזה קטסטרופה הם עוברים. ויש שם ידוע לפחות 10 מקרי רצח בשבי והתעללות, ויש רצח, ויש רצח. יש רצח כדור בראש ומת, אבל יש רצח. חז"ל אומרים דף ח' ממסכת בבא בתרא, אומרים שם חז"ל, כל הצרות שיבואו על הבן אדם ולא ייפול ביד אויביו. שבי יתברו כולהו, בשבי יש את הכל. מה יש את הכל? גם רעב, גם ביזה, גם אונס, גם התעללות. ואלה הישמעאלים, אכזרים שבאכזרים. אין לך אומה יותר אכזרית מישמעאל. ראינו כבר מה הם מסוגלים לעשות אפילו לאחים שלהם עצמם, כמו דאש, שרוצחים בכל מיני רציחות יצירתיות את האחים שלהם עצמם, שהם תפסו אותם משטפים. מה הם יעשו ליהודי שיפול בידיים שלו? הזוהר אומר, ממי למדנו על הצער הגדול ליפול בידיים של שונאים שלך? מהאחים של יוסף. האחים של יוסף שנו אותו ולא יכלו דברו לשלום. מה עשו? רצו לרצוח אותו. אח שלכם, ואתם יהודים, ואתם ראשי סנהדראות, אלה כולם היו גדולי ישראל, שבטי העדות לישראל, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין, כולם היו צדיקים, גמרא בפסחים דף נ"ו. הגמרא אומרת, השמעוני, הראובני, מתחיל בה' נגמר בי', שמי חתום עליהם שהם כולם צדיקים. ושנו את יוסף, דנו, אז איך יכול להיות שרצו לרצוח אותו? הנה בעל החלומות על הזה, בואו נהרוג אותו, נשליך אותו פה לאחד הבורים ונראה מה יהיו חלומותיו. נראה מה. איך יכול להיות שהאחים שלו רצו לרצוח אותו? מרוב השנאה, שנאה מקלקלת את השורה. אז יש מי שרצה לשפוט אותם לכף זכות, הם דנו אותו כמו מורד במלכות. המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו. מעין מלכות אלא למלכי בית דוד בלבד. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כי יבוא כשילו ולא יקט עמים. אז מי צריך להיות המלך? יהודה. מה פתאום יוסף חולם על המלכות? המלוך תמלוך עלינו? זה נקרא מורד במלכות. יש לו חלומות של גדולה, רוצה למשול, חייב מיתה, מורד במלכות. אז היה להם כאילו טענה למה להרוג אותו. אז אם זה האחים של יוסף, יהודים, בנים של יעקב אבינו, צדיקים, יכולתם להרוג אותו בנחת,
לא, רצו להרוג אותו בשדה, לעשות לו בית דין שדה. אז אם זה לאח שלהם שלא יכלו לסבול אותו מתוך הקנאה, מה יעשו אומות העולם שמקנים בנו? חז"ל אומרים, סיני שמו שירדה שנאה לעולם, שונאים את היהודים, לא יעזור, אין לזה שום היגיון, שום הבנה, לעולם ישנאו את היהודים. אם זה הבית דין הגדול בהולנד, ואם זה האום, ואם זה כל הרשויות למיניהם, יש שנאה, עשיו שונא ליעקב. זה הגדרה, זה חובה שזה יהיה ככה. לא, אז מה? אז אם ניפול בידיים של הישמעאלים האלה, אתה חושב שאנחנו, יש מצב לצאת מהם? מי שיוצא מהם גם לא חוזר 100%. אלה שיחזרו עכשיו אחרי ההתעללות בשבי, יש מיטה ויש מיטה בשבי. יש מיטה, יריה בראש מת, ויש מיטה, מה עשו לו עד שגמרו אותו? איזה התעללות גמרו אותו? וכמה כאלה שחוזרות מהשבי גמורות, פצועות, בהיריון, מהאונס? אתה רואה, חרון אף לא נורמלי השנה. תשפ"ד תהיה שנת פדיון דמים. אתה רואה ראשי תיבות, אתה רואה שהסבל נרמז בשנה הזאת. לא גומרים לראות את הקטסטרופות שמה שהיה שם. נכון, עכשיו יש לך 300,000 חיילי מילואים מגויסים, יש לך מעל 15,000 פצועים, חלקם איבדו יד, רגל, עין. חז"ל אומרים, ראש המומים סומה, מי שאיבד את העיניים שלו. אתה יודע מה זה מלחמה אורבנית? זה אומר שנלחמים לא בשטחים כמו בחיזבאללה בירדן, נלחמים בתוך שטח בנוי, כמו בעזה. שטח בנוי זה אומר יריות לתוך בטון, בטון אומר ריקושטים של בטון נכנס לך לעיניים. אתה יודע כמה חיילים איבדו את מאור עיניהם? מעל 100 חיילים איבדו מאור עיניהם. איזה צער יש להם? אז המפקדים אומרים, תשימו משקפי מגן. זה חובה, כמובן שזה חובה, אבל לא תמיד זה נוח להילחם עם זה. ולפעמים אתה לא רואה טוב, ולפעמים הורדת את זה בשבריר שנייה, והעירייה לא הרגה אותך, אבל היא פילה ריקושטים לעיניים שלך. מה תעשה? אתה יודע איזה צער יש להם? אני כבר לא מדבר על אלה שפצועי נפש, חרדות, על תרופות. איראן, עזרה ראשונה נפשית. אתה יודע כמה פניות היה להם השנה? מה שלא היה להם באף שנה, היה להם השנה הזאת. אנשים סגורים במוסדות לחולי נפש. מישהו בא אליי, אמר לי שהוא עבד בזקה, יחד עם חבר שלו. חבר שלו 8 ילדים יש לו. החבר התאשפז בבית חולים פסיכיאטרי. אחרי מה שהוא ראה, מה שהיה שם באותו קיבוץ. לא הצליח לסבול את זה. הנפש העדינה, כמה אנחנו יכולים? אחרי זה יגידו, הדתיים לא תורמים. יגידו, הדתיים לא עושים. אני רוצה לראות שחילונים משנקין יבואו לאסוף גופות. אני רוצה לראות שחילונים מהאומן יבואו לאסוף גופות. יבואו לאסוף חתיכות. יגידו שהדתיים לא תורמים. כל המוסדות חסד שיש פה בארץ, זה דתיים הקימו אותם. כל הגמחים, דתיים הקימו אותם. בואו תראו איזה גמחים יש עכשיו לקמחא דפסחא. אשרי עם ישראל, נותנים ביד רחבה, ביד נדיבה. איפה יש דבר כזה? מי תומך? רק האיש לאחיו יאמר חזק. מהם התמיכה? מתחילת המלחמה 700 יישובים היו תחת אזעקות, מתחילת המלחמה 2,545 תקריות טרור בשומרון, ביהודה ושומרון. אתה יודע מה זה? תוסיפו את הלוויה שהייתה היום לפני שעה של הנער הזה, בן 14, זה 2,546 תקריות טרור. מה זה 2,500, כמעט 2,550 תקריות טרור? זה אומר איבוד שליטה מוחלט, כוח הרתעה אפס. ערבים משתוללים, עושים מה שהם רוצים, יהודים לא יעשו להם כמעט כלום. מה יעשו? יכניסו אותם לכלא? מה יעשו? בית הבראה? לאן ילכו? ואחר כך מה? וגם אם הוא רצח, הוא יודע שבעסקה הבאה הוא יצא. אז מה? אז איפה כוח הרתעה? חז"ל אומרים, אם אין מוראה של מלכות, ממילא איש את אחיו חיים בלעו. אתה רואה שבולעים אותנו. נשיא אמריקה, ג'ו ביידן, הוא לקראת בחירות. עד עכשיו הוא היה לטובת ישראל. לטובת ישראל, כל הזמן הוא היה לטובת ישראל. פתאום אשתו זרש אמרה לו, תשמע, יש לך פה מיליונים של יהודים באמריקה, לא יבחרו בך. מיליונים של מוסלמים באמריקה, לא יבחרו בך. אז פתאום הוא התחיל לשנות את הטון. אז הוא כבר לא כזה פרו-ישראל, זה כבר לא אנקל ג'ו שנמצא מאחורי הכתף שלך. במזרח התיכון מפוזרים 40,000 חיילים אמריקאים רק ממתינים ליום פקודה.
ברוך השם, אתמול ראינו מה שקרה. תכף אני אדבר על אתמול. דעת הקהל העולמי באופן גורף נגדנו. כל העולם שונא אותנו. יש לך שלושה מדינות יחידות בעולם שהן ניטרליות. לא בעד פלסטין ולא בעד ישראל. אוגנדה, מקסיקו, קזחסטן. אלה שלושה שהם ניטרלים, שלפי רבי אליהו איתמרי גם הם לא יהיו ניטרלים. רבי אליהו איתמרי היה רב בקושטא, באזמיר, בטורקיה. והוא כותב שם בספר שלו, מדרש תלפיות, אומר גוג ומגוג עם תריה 70, לומר לך 70 אומות העולם יהיו נגד ישראל. אז גם קזחסטן, גם אוגנדה וגם מקסיקו שהם עכשיו ניטרליות. נו, מה עוד? מה עוד? בממוצע כל חודש יש לך 2,000 הפגנות נגד ישראל בכל העולם. וכמה הפגנות פרו-ישראליות? רק 100. אתה שומע את ההבדלים? זה 100 ישראליות, פרו-ישראל, ו-2,000 פרו-פלסטין. וההפגנות של הפלסטינים הן דינמיות. הם אש. רק רוצים לחכות, תן להם אור ירוק, הם בולעים אותנו. יש לך אוניברסיטאות בעולם עם הכי הרבה תקריות אנטישמיות, במקום הראשון קולומביה, שהיא אנטישמית מובהקת המדינה הזו. 31 מקרים בתוך האוניברסיטה, שזה כאילו צריך להראות לנו את האנשים הנאורים, את דור ההמשך, את המנהיגים של דור ההמשך. הרי מה זה אוניברסיטה? אוניברסיטה באה ללמד את מי יהיו המנהיגים של דור ההמשך. חוץ מפה במדינה, אפילו כתב מחנה יכול להיות לך ראש ממשלה. נטול השכלה בכלל. אוניברסיטת ניו יורק, 29 מקרי אנטישמיות, קליפורניה, 22, הרווארד, 19 מקרים אנטישמיים, וככה זה הולך. 120 תקריות עם החוטים מתימן. מאיפה האלה באו עכשיו? לא נותנים לאוניות לעבור. לא נותנים, זה מביא למצב כלכלי קטסטרופלי במזרח התיכון, כי לא יכולים לעבור משם. בכלל הכלכלה הישראלית, בחירה, רק אתמול ירד את כל הטינים האלה, עלה 45 מיליארד שקל למדינה. לא רציתם לממן את בני ישיבות? תממנו את ההגנה האווירית ותוציאו את הכסף על זה. מה חשבתם? שיתחילו עם הישיבות, עם התורה אתם מתחילים? הרי עד היום כשהמדינה תרמה לישיבות, נתנה כסף לישיבות, היא נותנת גם להבימה ולקאמרי. אני, מה יש לי עם הבימה? אני הולך לראות את השחקנים שלהם שם, בהבימה? היא נותנת גם לפילרמונית. למה, אני הולך לשמוע את הפילרמונית? אתם לא מעניין אתכם אנחנו, אנחנו לא מעניין אתכם אתם, אז כל אחד בשלו, אבל איך תעוגה שזה כסף אמריקאי שאתם מקבלים, אתם אומרים לא ניתן את זה. אמריקאי הממוצע הוא היה מסכים שיקחו את זה גם הבני ישיבות, כמו שהוא היה מסכים שיקחו את זה הבימה וקאמרי והפילרמונית. יש דבר כזה בעולם, אוניברסיטה שבודקים נוכחות? אין. רק אצל הישיבות באים ובודקים נוכחות, ואם לא נמצא שם 4 תלמידים, מורידים להם את התקציבים. אז אוי באבו, איך אומרת הגמרא בשירת הבריאה, כתוב אצל היונה. מה היונה אומרת? יהיה לי מזונותיי בידיים שלך ולא יהיו מזונותיי בידיים של בשר ודם. למה? בשר ודם נתינתם מועטה ובושתה מרובה. כמה הם נותנים? אל מי אתם באים? לקחת אוכל ופרנסה ולחם ממי, ממי, מהאנשים, מה הם עושים עם הכסף? קונים קמח וביצים, מה הם קונים? לחם ושמנת, מה הם קונים? על זה אתם באים עליהם? ובגלל זה לא רציתם, אז כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. לא רציתם לתת את הכסף לישיבות, תיתנו את הכסף למלחמות. לרוקן. מה אתם חושבים? אנשים חושבים ניצחנו אתמול. זה יפה מאוד שלא היה פגיעות. זה הציר השני, תכף אני אדבר עליו. אבל הקופה התרוקנה. זה לא שנשארנו אותו דבר ולא קרה כלום. אומרים, לא היה שום עבדות ברכוש. לא עבדות ברכוש, אבל 45 מיליארד שקל הלך. רק כדי להרת את כל הדברים האלה. נו. ביטוח לאומי העביר 930 מיליון שקל לנפגעי טרור, והשקל נחלש מאז תחילת המלחמה מול היורו והדולר. מתחילת אוקטובר, ביטוח לאומי שילם 250,000 שקל למבקשי דמי האבטלה, שמהם 150,000 יצאו לחל"ת, חופשה ללא תשלום, שלא מרצון. מחירי המוצרים מרקיעים. אתה יודע מה זה לעשות עכשיו קנייה לפסח? וואי! עגלה שאני הייתי עושה קניות באושר עד של 500 שקל, אותה עגלה עכשיו 1,000 ומשהו שקל. מה? לא סתם קוראים לזה אושר עד.
עושר עד הקופה. עד שם העושר. אתה מאושר עד שאתה מגיע לקופה. עיקר האיום עד היום היה הגזרה הצפונית. הקדוש ברוך הוא מראה מרמזים לנביא ירמיה, שואל אותו, ירמיה, מה אתה רואה? מה ירמיה עונה לו? ואומר, סיר נפוח אני רואה, בפניו פני צפונה, ויאמר אדוני אליי מצפון תיפתח הרעה על כל יושבי הארץ. יש הבטחה של הנביא ירמיה, יש ישעיה ויש ירמיה, ישעיה מדבר רק דברים טובים. כל השבעה דנחמתה, ישעיה. אבל הפורענותה זה ירמיה, הוא מדבר דינים. מה ירמיה רואה? שמצפון תיפתח הרעה על כל יושבי הארץ. מה קרה בצפון? כמעט 1,500 אזעקות רק בצפון, 120 אלף מפונים, 1,200 תקיפות ירדניות על ישראל, שיגורים לבד מהצפון, עד היום היה 3,150 שיגורים מהצפון. מהדרום, מחיזבאללה, קרוב ל-10,000 שיגורים. נו, ישראל לא נשארה חייבת, תקפה את ירדן. כמה תקפה אותה? 4,500 מטרות צבאיות בירדן, ישראל תקפה. בלבנון, מחילה, לבנון. זה מלבד ה-130 תקיפות שתקפו בסוריה, מה שהעלה את חרון אפו של טהרן, ואז ישראל הייתה בכוננות ספיגה, וראינו אתמול 331 טילים, זה מה שאמרו, נכון? זה המספר. אתה יודע מה זה מספר 331? היה לך 200 טילים בליסטיים, יש לך טיל בליסטי, יש טילים קטאבים, קטאבמים, כן, 9 שעות לוקח לו להגיע לפה, היה 170 כאלה, 170 כאלה, טילים בליסטיים שלוקח להם להגיע 10 דקות, היה 200 טילים בליסטיים, ויש טילי שיוט, 30 טילי שיוט היה שלוקח להם שעתיים. אז יש לך טיל שלוקח 9 שעות, ואת זה הוא חמוש בהמון חומר נפץ, לכן הוא כבד, אז לוקח לו הרבה זמן להגיע. יש טילים, טילי שיוט, שעתיים לוקח להם להגיע, ויש הטילים הבליסטיים תוך 10 דקות הם מגיעים. סך כל הטילים שהיה עליהם חומר נפץ, 85 טון חומר נפץ. כמה מתו? אף אחד. זה לא נס? לא, אבל צהל... צהל. ואחי קטע, מה אומר שר הביטחון? אנחנו מוכנים לכל תרחיש. בואי נה, אני במקומך הייתי שותק. איזה פדיחות היה בשבעה באוקטובר, אתם מוכנים לכל תרחיש אתם? אם השם לא ישמור עיר שף שקת שומר, רק עשה לך את הציר השני. איך אמרתי, איך פתחתי את השיעור? אישה שעומדת ללדת, וזה רמז למשיח שעומד לבוא, לפני שיבוא המשיח ויבלד, יהיה צירים, ציר ועוד ציר ועוד ציר, כאבים, עד שיהיה כאבים מאוד תקופים, פתיחה, מים, ירידה, והילד יוצא. הציר הראשון היה בשביעי באוקטובר, בשביל זה קראתי לכם את כל מה שקראתי לכם. הציר השני היה אתמול בלילה, זה הציר השני, רק הוא לא היה כואב כל כך, הוא היה מבעיל. כולם פחדו, לא ישנו, עשו משמר. כולם עשו, גם החילונים עשו משמר. כולם חיפשו תהילים. כבר לא שואלים, מותר לקרוא תהילים בלילה? בטח שמותר, באופנים כאלה מותר. גם הרב חידה וגם הבן איש חי וגם הרב ארי, כולם היו מודים שבאופן כזה, שיש לך צער כזה, שיקראו תהילים. הלוואי שיקראו תהילים ולא ידברו לשון הרע. שיקראו תהילים. נהיו לי חסידה קדישה ופרישה, רק זה מה שנשאר להם, לא קוראים תהילים. זה כל הוא 100%, מזוזה א' א'. יש לך דבר כזה, כל כך הרבה טילים מכוונים על המדינה ושום בן אדם לא קורא לו כלום? וזה לא נוחת על שום בית, על שום בניין? אז מה אם יש לך חברים ירדנים שירתו לך? ויש לך חברים אמריקאים שירתו לך? אתה מדבר פה על מתקפה עצומה. אני רוצה לראות גם איזה תגובה הם יגיבו. ספק ספקיים במכלל הם יגיבו. זה כולם בעיה שאנחנו מתרפסים לפני האויבים. נו? יש לך דבר כזה בעולם? אתה לא רואה ניסן עתידים להיגאל? אתה לא רואה ניסים בחודש ניסן? בחודש ניסן אתה לא זוכה לראות את העיניים שלך, תפתח את העיניים ימינה ותפתח שמאלה. תגיד לי איך היה דבר כזה? היה אומה כזאת בעולם שספגה כל כך הרבה טילים תוך זמן קצר של שעתיים ובן אדם אחד לא מת? אם לא הקדוש ברוך הוא מיירט את הטילים האלה ומוריד אותם, מי יודע אם היינו יושבים פה היום?
כבר תכננו, בתי חולים, היו ספוגים בכוחות סיעוד, כבר מנות דם, הזרימו לבתי חולים, חשבו הולך להיות קטסטרופה, משהו, המדינה הולכת להתרסק. אבל שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו, שומע את התפילות שלנו ואת התהילים שלנו, אפילו בלילה ואפילו מוצאי שבת, שמרן החידה כותב שאפילו אז יש דין, כמו שכותב מרן החידה איזה שאלות ותשובות, חודשות חיים שאל חלק בית סימן חפי, כותב שאפילו מוצאי שבת יש דין. ואף על פי כן קוראו תהילים וחזרו בתשובה ופחדו, ראו כבר את האויב, את הטילים, ועוד אומרים לך, שוב בשקט ישמעו קונצרט, עוד שלוש שעות יבואו פגזים, טילים יבואו לפה. אתה יודע מה זה? זה פחד, איזה אימא? כולם לא ידעו את נפשם. אחד לא מת, אתה לא רואה את יד השם הויה? וזה הציר השני. היום אני רוצה לדבר על הציר השלישי. בואו נראה מה הולך להיות. אוהו. בינתיים הם יודעים שכל הגזרה של המזרח התיכון מתחממת. זה לא יישאר ככה. גם אם ישראל עכשיו לא תגיב, אבל הכל יתחמם, כל הגרסה מחוממת. ובסוף היא תגיד, יהיה בלגן, יהיה בלגן. מדברים עכשיו על גיוס כללי. כל מי שיכול לתפוס נשק, יתפוס נשק. אתה יודע, יש דיבורים כאלה. כל מי שיכול לתפוס נשק, יתפוס נשק. אתה יודע מה יכול להיות? איזה קטסטרופה? יש דברים שספרים לי, באים עד אליי, ואני לא יכול להגיד לכם, כי אני לא רוצה, אני מצולם. אם אני הייתי מספר לכם מה שאנשים מספרים לי, מה שאומרים לי, מה שהולך לקרות מבפנים, מהאנשים מבפנים. אז יש כוננות מצב חירום שפיקוד העורף פרסם. אגירת מזון יבש, אגירת מים, ציוד עזרה ראשונה, סוללות, תאורת חירום, תעודות מזהות, מסמכים בהישג יד, שהכל יהיה בחדר האטום. מאוד מאוד מעודד, מאוד מעודד. אז ממי הם מפחדים? הפחד זה יהיה קודם כל מכמובן חיזבאללה, שהיכולות הצבאיים שלהם מרשימים בצורה בלתי רגילה. זה לא חמאס עם טיוטה וקופקפים, באו לפה ונכנסו ועשו שמות ושפטים 7 שעות, איפה היה הצבא? איפה המודיעין? איפה הראש ממשלה? איפה הביטחון? איפה המפכ"ל? איפה המשטרה? איפה משמר הגבול? לא יודעים. זה לא יד השם הויה? אל תסתכל רק על הניסים האלה, זה גם היה השגחה פרטית, לרעה השגחה פרטית. זה שהקדוש ברוך הוא מעלים את העיניים שלו, הסתיר הפני מאמר אמה אחריתם, כי גוי עובד עצות אמה ואין בהם תבונה, לו חכמו ישכילו זאת יבינו לאחריתם, אם היו מקשיבים לי היו מבינים את האחרית שלהם. זה הקדוש ברוך הוא לא כואב שהוא רואה את הצער של עם ישראל עכשיו שנמצא בימים האלה, ועוד יד נטויה, עוד לא גרוע מכל, עוד לא קרה. עוד לא קרה, זה הכל התחממויות, התחממויות. אף מלחמת עולם לא נפתחה בבת אחת. מעולם לא היה דבר כזה, היה לנו 2 מלחמות עולם, כל מלחמת עולם היה שלבים שהביאו להתחממות של המלחמה. אנחנו בשלבים של ההתחממות של המלחמה. זה עדיין עוד לא מלחמה, חכה. הם חושבים, אמריקה אומרת שישראל לא תתקוף. איך ביידן אמר היום לנתניהו? תגיד תודה שלא היה אבדה ברכוש ונפש ותעביר את זה, בדיל ויעבור. מתי הזקן הזה כבר ילך למושב זקנים? איזה נזק הוא עושה, הוא אפילו לא מבין שבהבלגה הזאת אין דבר כזה עם שמעאלים להבליג. אין דבר כזה. שמעאלי צריך להעמיד אותו במקום. כמו הסיפור עם הרב מרדכי אליהו שנכנס למערת המכפלה ויצא שם השייח המוסלמי וצעק עליו. מה נכנסתם לפה עם נעליים? והרב מרדכי אליהו, היה גם מרדכי היהודי, אמר לו שטוק, אסקט, יער. בוא נע, זה אבא שלנו ואמא שלנו, אברהם ושרה, אתם בני אלפותמה, השפחה, אתם תורידו את הנעליים בכניסה. אבא ואמא שלא ראו את הילדים שלהם כל כך הרבה שנים, הילד מתונף, מזועם, מלוכלך, שייכנס לבית, יחבקו אותו, ינשקו אותו, העיקר שהגיע, כמה טוב שבאת. אתם תגידו לנו אם לבוא או לא לבוא? אסקט! על החדק. לא אמר מילה, נכנס. היה שם בר לב, רבין, היה שם כל הקצינים, האלופים, אמרו לו, מה עשית?
הרב, מה עשית? עכשיו תכניס אותנו לסכסוכים, אנחנו רוצים דו-קיום, רוצים שלום. אמר להם, אני גרתי איתם כל החיים שלי בעיר העתיקה, אני יודע איך צריך לטפל בהם. ככה צריך. פתאום רואים את השייח יצא מהמערה שלו, יא סעיד, יא חכם, כפרה עליכם, מחילה, נלך כפרה עליכם כולנו. אמר לו, אמן. אחו. בן איש חי פעם אחת היה מהלך לבית המרחץ, יחד עם העוזר שלו, הגבאי, הרים לו את הכלים לבן מסותה. הרים לו את הכלים שלו למקווה. נו. היה שם איזה ישמעאלי אחד יושב עם שתי ישמעאליות, פטמה ואני יודע איך קראו לשנייה. יסרין, עדה. הלוואי גמרות היית יודע ככה. יסרין. ראה אותו הגוי, רצה לעשות שרירים על הרב, קילל את הבן איש חי. הבן איש חי הלך, קילל אותו. חזר אחורה הבן איש חי, אמר לו, מה זה? קיללת אותי? תוך, תוך! שתי סתירות נתן לו הבן איש חי. הגבאי היה בהלם, יוש, בישראל, הרב ככה? אם זה היה במדינת ישראל, היו עוצרים את הרב. מיד הלך הישמעאלי, אמר לו, מחילה, מחילה, הוריד את הראש. אמר לו, הבן איש חי, רק ככה הם מבינים. אם אתה תהיה איתו רך, הוא יתאפס עליך, יעלה עליך. כל הרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. אל תחשוב שאתה עושה טוב שאתה מרחם. אל תחשוב שלפעמים כפפות של משי גורמות יותר גרוע. אחר כך אתה מרחם על אכזרי, אחרי זה אותו אכזרי יטפל בך בכפל כפליים. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אני ממציא את המאמרים האלה. מה, אני הבאתי את זה? הבאתי שתי סיפורים משעשעים, אבל אמיתיים, ככה זה עובד. אתה רואה מה הולך לקרות בציר השלישי? המלחמה עומדת להיפתח מאוד חזית, שזה עוד לא היה מלבנון מחיזבאללה. על פי הדיווחים בתקשורת הזרה, בשנת 2021 היו לחיזבאללה 100,000 לוחמי קומנדו. יש להם 200,000 טילים, מתוכם 2,000 לטווח של 250 קילומטר. מאות טילים מדויקים שאפשר לכוון אותם כשהם באוויר, עם הג'ויסטיק הוא מכוון אותו באוויר. לחמאס אין את כל זה. חמאס מה היה להם? 40,000 לוחמים. 40,000 לוחמים, וכולם פלאחים. אלה? זה כוח ארדואן. אתה יודע איזה לוחמים יש לחיזבאללה? פייטרים, הם מכירים את לבנון? הם ישנו שם, אכלו שם, מכירים כל שיח, כל עץ, הכל ממולכד. אתה תיכנס לשם? אתה בכלל יודע לאן אתה נכנס? והכל שם, הם נערי ג'ונגל, הם יודעים את כל מה שקורה שם. הרי היה אהוד ברח, אתם זוכרים את אהוד ברח. השאיר שם מפקדו, השאיר שם, לא רוצה להגיד לכם מה דברים השאירו שם. את הכל, את הגרביים, את הנעליים השאירו וברחו משם. אי אפשר היה להילחם איתם. חמאס, רק 40,000 לוחמים. פייטרים? ראית איך שהם באו, רואים את הצילומים. כאלה קיטבקים באים. אלה, כוח ארדואן? אתה יודע איזה פייטרים הם? תראה את הסרטונים של הכוח הזה, אתה נבעל רק לראות אותם איזה דייקנים הם. כמה טילים יש היה לחיילים חמאס? כולה 15,000 רקטות גם, רקטות. שמייצרים אותם יצור עצמי שם, מכל מיני זבל. לא משנה שהרבה דברים הגניבו אותם עוד ממחשימו. מסוריה, מאיראן, וישראל ידעה את הכל, היא ראתה את כל, דרך הלוויין, ראו את כל המסעיות. מה זה המסעיות האלה? בקלאווה זה המסעיות האלה. עושים חפלה לכבוד הרמדאן. בקלאוות. יופי, זנגולה. אתה מעביר אותה? שתקו, ראו. בונה, אתה יודע מה זה לחפור 60 מטר מתחת לאדמה? אתה יודע מה, כמה חול אתה צריך להוציא? מה, לא ראיתם שהם הוציאו כמויות וטונות של חול? אבל תשאירו, הם מורתעים. תשאירו.
עד שחטלטול קטן הפך להיות לך נמר ובא לנשוך אותך ולטרוף אותך, ופתאום כולם טמאים. זה בוודאי שהיה שם איזה משהו. לא יכול להיות בעולם שלא היה שם איזה משהו בשמחת תורה האחרון. ודאי קרה היה שם, ודאי היה איזה משתף פעולה שם. לא יכול להיות, זה לא הגיוני, לא הגיוני. לא יכול להיות שבע שעות הם עושים מה שהם רוצים. הם בעצמם אמרו, לא האמנו שלא היה תגובה ישראלית. חתכנו את הגדר והולכים, נוסעים. יכלו להגיע לתל אביב גם, אם הם היו רוצים. זה חיזבאללה. ואלה איראן הרבה יותר חלשים מהם, ותראה איזה בית ספר עשו. אלה חמאס, איראן יותר גדולים מכולם. 350 אלף לוחמי יבשה קומנדו. אתה יודע מה זה 350 אלף לוחמי יבשה? האלוף יצחק בריק אמר, לצערי הרב, ככה הוא אומר את זה, אני אומר את זה בכאב, ששאלתי את הלוחמים אם יש להם לוח קרב, אין להם רוח קרב ללוחמים שלנו. אתה שואל אותם על מה אתם נלחמים? שיהיה שלום. אתה שואל אותם אפילו ידיעות בסיסיות, מי זו גולדה? אומרים לך זה גלידה. שואל אותם מי זה בן גוריון? אומר לך זה שדה תעופה. תראה איזה בורות הוא אומר. אני לא אומר את זה, זה הוא מוסרט, הכל הוא מוסרט. הוא אומר לך תראה מה, תראה איזה בורות, אין להם רוח לחימה. היחידים שעוד כן יש רעל בעיניים, מה שנקרא, לוח רחימה, זה הכיפות סרוגות, החרדלניקים. אתה יודע איזה פייטרים הם? רוב העבדות זה מהם. נו, ומאיזה תפקידים הם קיבלו במדינה? בוא תגיד לי אם פעם אחת הם קיבלו תפקיד של ראש ממשלה, פעם אחת ראיתם חרדלניק שופט? לא. יושב ראש הכנסת? בחיים לא. ראיתם פעם ראש שבק חרדלניק? בחיים לא. ראיתם פעם ראש מוסד חרדלניק? לא. כלום, בקיצור, מפכ"ל משטרה? כלום, כלום. איך יכול להיות? מלא, החרדים לא משרתים בצבא, אתם רוצים רק מי שישרת בצבא, והיה קרבי. לא משנה שגם ההוא מהעיתון מחנה לא היה קרבי. אבל הוא הגיע. אבל אתה חילק? בוא, תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה, איך יכול להיות? אנחנו שליש מהמדינה. איך בהסכמים הקואליציוניים לא אמרתם, אנחנו לא נכנסים לממשלה עד שאנחנו לא מקבלים את זה 3-4 מהתפקידי צמרת של תפקידי מפתח של המדינה? איך יכול להיות שכולם שמאלנים? אתה יכול להסביר את זה? באופן מגמתי 75 שנה כולם שמאלנים. כל הראשי ממשלות, כל המפכ"לים, כל הרמטכ"לים, כל השב"כניקים, ראשי שב"כ, ראשי אכ"א, ראשי כולם, אף אחד לא חרדלניק אחד. איך יכול להיות? הרי אתה לא מריח שמשהו מסריח פה? הם מעמידים רק את האלה שילכו בשכל שלהם, ברוח שלהם. ככה זה עובד. ואחר כך שואלים, איזה מדינה? אתה יודע, לאיראן 350 אלף לוחמי יבשה קומנדו. 350 אלף. תוסיף את משמרות המהפכה, יש להם 610 אלף חיילים. תוסיף את כוח המילואים, חיל האוויר והים, הם יותר ממיליון חיילים. יותר ממיליון חיילים. זה הצבא הכי חזק שביעי בעולם. הוא השביעי מדורג, הצבא הכי חזק בעולם של איראן. נו, 3,000 טילים בליסטיים שמגיעים למדינה בעשר דקות. אתמול טעמנו מזה קצת. ואפילו הוא אמר, שר החוץ של איראן, אמר, אני רוצה לראות אם המדינה הזאת תתגרה בנו. אם תתגרה בנו, אמריקה תתגרה בנו, או כל מדינה אחרת בעולם תתגרה בנו, אנחנו מטפלים בה. ממי הם למדו את זה? מההוא הרוסי, פוטין. שהוא בעצמו אמר, אני רוצה לראות איזה מדינה תלחם איתנו. אז לא היה ברירה, אז אוקראינה נלחמת לבד, אבל מקבלת ציורים. אבל אף אחד לא נלחם מול רוסיה כדי לעצור אותה. מה אתם חושבים, שפה זה יקרה? פה זה יקרה, אף אחד לא יעזור לנו. אנחנו נהיה לבד. יש להם טילים שייצרו בייצור עצמי, וחלקם בייצור משותף עם קוריאה הצפונית, שיכולים להגיע ל-2,000 קילומטר. זה אומר על כל שטח מדינת ישראל ועל אירופה. כולם על הכוונת. אתה מבין שהמצב לא פשוט. אז נו, אז מה הציר השלישי? היה לנו ציר ראשון בשביעי באוקטובר, והציר השני היה אתמול. כאן היה השגחה פרטית וכאן השגחה פרטית. כאן היה השגחה פרטית לרעה. נתן להם לעשות כל מה שהם רוצים, לבזוז, להרוג, להשמיד, לאנוס,
נורא נוראות מה שהיה שם. ולעומת זאת, אתמול הייתה השגחה פרטית, בזכות החודש הזה, מזלה גרים של החודש הזה, ניסן שמו ניסים, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו טעימה, תחזרו בתשובה. נתתי לכם, תפחדו קצת בשבעה באוקטובר, תחזרו בתשובה. לא, אתן לכם עוד ציר, תחזרו בתשובה. אנשים היו לבנים אתמול בלילה. מישהו ישן אתמול בלילה? היה אפשר ללכת לישון? מכוונים עליך 330 טילים, מכוונים עליך בדרך לפה. אתה יודע איזה קטסטרופות, איזה טרגדיות היה צריך להיות, ולא קרה כלום? ומה עתיד לקרות בציר השלישי? מפחדים מהחזית הצפונית, מצפון תיפתח הרעה. לפני יומיים פרסם משרד המשפטים מסמך חריג לפיו בפעימה הבאה של המלחמה בלבנון, כל שכן תגובה איראנית, צפויה פגיעה רב-מערכתית קשה בכל תשתיות החשמל הארציות. או, עוד משהו נחמד. לפני יומיים פרסם המנכ״ל של חברת חשמל, שאם יהיה עלתה בכל מדינת ישראל, אל תיכנסו לפאניקה. ככה הוא אומר, אל תיכנסו לפאניקה. עכשיו, לפני חודשיים, משרד המשפטים פרסם את המסמך הזה, שבכל תשתיות החשמל, רשות החירום הלאומית הנחתה את משרדי הממשלה להיערך לעתרה, על התא ארצית, 72 שעות. במילים אחרות, אין תאורה, אין מקרר, אין מקפיא, אין מכשירי חשמל, לא מיקרוגל, לא מיקסר, לא תנור, אין חימום, אין עסקה, אין מזגנים, אין מים חמים, אין טלפון נייד. פתאום אמרתם, או... אכפת לי ממיקסר, אבל טלפון היד. אין מחשבים, אין אינטרנט. אתה לא יודע אם מנצחים, מפסידים, אתה לא יודע מה קורה, אין הנחיות, כלום, אתה לבד. ויהיה וכשימו עד עלות השחר, אתה לבד, בחושך. אין רדיו, אין טלוויזיה, חוסר ודאות מוחלט. אין שום דרך ליצור קשר עם המשטרה, עם כוחות חירום, אתה לא יכול להתקשר למשפחה שלך, כלום, מנותק, לבד, נרלי, נרלי דקיק. חוץ מזה, כלום אין לך. זה נראה תסריט אימים? זה לא הסוף. זה לא הסוף. כאוס ארצי כזה יוצר קרקע פוריה לאלימות רחוב. אם אין תאורה, אז גם אין מצלמות ברחוב. ממילא, יש גנבים. שבחים פלסטינים מסתובבים בשטח בחסות החשיכה. מי יודע מה יכולים לעשות? ראינו כבר מה עשו בשבעה באוקטובר, ואנחנו מפחדים גם מאלה שבתוכנו. ראינו מה היה ברמלה, ברמלה, זה בתוך מדינת ישראל. ראיתם את מה שהיה שם? ראיתם איך יצאו לרחובות כולם? נגד המדינה. אני לא מבין, כל כך כואב לכם שהחרדים לא עושים שירות לאומי. למה הערבים לא עושים? גם להם יש תעודת זהות כחולה. שגם הם ינקו את הרחובות. תן להם את זה, עבודות שירות, שגם הם יעשו משהו. הם מקבלים ביטוח לאומי. אתה הולך לביטוח לאומי, כולם שם זה הערבים, מחכים בתור. אז שגם הם יעשו משהו. לא. דווקא נגד השם ומשיחו. זהו זה. שיבושים קשים עתידים להיות בתחבורה ציבורית, רכבת קלה, מקולות, מרקולים, בתי אבות, מחסור בעובדים, מאפיות, מפעלי מזון, חלק לא יפעלו, מוסדות חינוך סגורים, חלק מהמשק יושבת כליל. מעט יופעל במתכונת חירום, בקיצור חרבודה, אבל כל המדינה מה שעותד להיות. לתחזיות שלהם זה הולך להיות שלושה ימים. וית משה את ידו על השמיים ויהי חושך אפלה בכל ארץ מצרים שלושת ימים. לא קם איש תחת אחיו. כמו שהיה במצרים שלושה ימים של עלתה, של חושך, מכת חושך. עתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר את אותה מכות בסוף הימים, כי אם יצאת לך מארץ מצרים, ראינו נפלאות, נון פלאות. ומה במצרים, במכת חושך, מתו כל אלה שלא רצו להיגאל. הנגאלתי אתכם אחרית בראשית, כמה בראשית יצאו ממצרים? אחד מכל חמש יהודים. ארבע מתו במכת חושך. לעתיד לבוא אותו דבר בדיוק. ארבע מתים במכת החושך. אחד ניצל. מי ינצל? כל אשר יקרא בשם השם ימלט. דף צדיק ח' עמוד ב' מסכת סנהדרין. שאלו תלמידיו של רבי אליעזר הגדול, שהיה מגדולי התנאים, רבו של רבי עקיבא. שאלו אותו, מה יעשה אדם וינצל מלחמת גוג ומגוג? אמר להם, יעסוק בתורה וגמילות חסדים. זהו, אבלה על הסגיה, לא מועיל. רק יעשה תורה לא מועיל. רק גמילות חסדים לא מועיל.
צריך גם תורה, גם גמילות חסדים. אבל תורה, שילמד תורה לפחות שעתיים ביום. לפחות דף היום יעשה, לפחות משהו, התקדמות, משהו. יש אנשים בחושך הולכים, אין להם עולם הזה בכלל. פעם מישהו בא לרב אהרון קוטלר באמריקה, אמר לו, רב אהרון, מה שלומך? אמר לו, אתה למדת אצלי שהיית צעיר. אמר, למדתי, היום אני סוחר גדול, מפעלים של בדים, טקסטיל, אני עשיתי הרבה כסף, הרב. אמר לו, איזה יופי. נו, ו? אומר, והרב, אל תגיד שאין לי זכויות, שלושה יששכר וזבולון עשיתי. שלושה יששכר וזבולון עם תלמידי חכמים מתמידים, אחד בפשט, אחד בקבלה, אחד בהלכה. שלושה יששכר וזבולון. אמר לו, רב אהרון, אמר לו, אבל איפה העולם הזה שלך? אמר לו, מה? אמר לו, איפה העולם הזה שלך? אמר לו, בוא אני אראה לך, יש לי בתים, כסף, מניות נסדק, מניות פרשנדטה, מניות בייזטה. בוא אני אראה לך מה יש לי. כסף, בוא תראה את הבגדים שלי, פרדה, גוצ'י, שמות של מלאכי חבלה. בוא אני אראה לך מה אני לובש, שזה נעליים של קרוקודיל דנדי. ואוטו טסלה עם הרובוט נוהג בפנים. מה אתה אומר? זה העולם הזה שלי. אמר לו, זה העולם הזה שלך. איפה העולם הזה שלך? אמר לו, זה. אמר לו, זה העולם הזה? זה גיהנום העולם הזה. העולם הזה, אתה לא בא לבית מדרש, אתה לא משתעשע בדברי תורה, אתה לא נהנה קצת מדברי חיזוק, אתה לא שומע חילוקים בהלכה, אתה לא שומע דברי קבלה. אין לך כלום, אתה ריק, אתה ריק. אדם שאין לו שעתיים תורה ביום מצבו ביש בעולם האמת. אני לא אין לי שום אינטרס בזה, אני לא עובד בגיהנם שאמרו לי תעשה לנו טובה, תעביר אנשים לגן עדן. אין לי שום עניין בזה. אני אומר לכם מה שכתוב בספרים. וקובע עיתים לתורה, בן איש חי מדקדק מסכת שבת דף למד א' עמוד א', קבעת עיתים לתורה, עיתים מיעוט רבים שתיים, עת בבוקר, עת בערב. אתה לא יכול לבוא לבית מדרש, אין לך זמן לבוא לבית מדרש, אבל אתה יכול לשים אוזניות. למה אתה צריך לשמוע מוזיקה? לך תשמע אוזניות, כמה פעמים כבר שמעת שירים? מה זה, עזר לך משהו? נשארת אותו עמה. לפחות תשים קצת דברי חוכמה, דברי תורה. לא מתאים לך הרב הזה, מפחיד אותך מדי? יש רבנים של ליטופים. יש אנשים לא יכולים לשמוע את המילה גיהנם. לא יכולים, הוא מתפחלץ על הכיסא. הוא שומע גיהנם, הוא משתולל. הוא אומר, לא, אל תפחיד אותנו, אל תדבר. אני עברתי, נער הייתי גם זקנתי. הייתי רבי בחוץ לארץ, רבי פה בארץ. רוב אלה שמפחדים מגיהנם זה אלה שהולכים לגיהנם. אצלי זה פשוט וברור. אלה שלא רוצים לשמוע גיהנם, לא, אל תגיד לנו, אל תגיד לנו, אף על גדל לא חזאי ומזלאי הוא חזה. הגם שהם לא יודעים, המזל שלהם בשמיים יודע ששם הסוף שלהם, לכן הם מפחדים לשמוע על זה. אלא אומר, אל תהיה קיצוני, אל תפחיד, אל תפחיד. לך, יש הידברות, כשהם עושים עבודת קודש, לך הידברות, תשמע, תשמע. מה אתה רוצה, סיפורים? יש כל מיני רבנים של בקום, אני קורא להם, עד שהם יכניסו את האנשים קצת ליותר יראת שמיים. תעבור את השלב, תבוא אלינו, רק מה הבעיה? הוא בבקום 50 שנה כבר. 50 שנה הוא נתקע בבקום. טוב, מתי תגדל קצת ביראת שמיים? מתי תעשה תיקוני שובבים? מתי קצת תחזור בתשובה, תתחיל להשקיע על התורה שלך, על עבודת השם שלך? כלום, שום דבר. נשאר אותו דבר, ואכל וחי לעולם. אמרו חזל, מתוך שלא לשמה בא לשמה, אבל הוא כבר 50 שנה בא לא לשמה. כמה אתה נתקע? לא מבין את האנשים האלה, אני לא מבין. מה אתה רוצה להישאר? אמא, מה אתה רוצה להישאר? למה אתה לא לומד? זה טוב לך. חזן אומרים דווקא פלף מסכת סוטה. ביטלכך תנחה אותך, ושוכבך תשמור עליך, וקיצות היית שיחיך. ביטלכך תנחה אותך, זה התורה שמנחה אותך בעולם הזה. מנווטת אותך בעצות טובות, מתקנת אותך בביזנס נכון. מי שלומד תורה נכסיו מוצלחים. חזן מבטיחים עושר וכבוד בשמאלה ובימינה אורך ימים. מה, אתה לא רוצה? יהיה לך טוב. אתה מוריד כוח רוחני כשאתה לומד, אתה עושה לעצמך טוב, גומל נפשו איש חסד. מה, אתה עושה לי טובה שאתה לומד? אתה עושה לך טובה, יהיה לך טוב, יהיה לך טוב, יהיה לך כיף. נכסיו מוצלחים, חזן מבטיחים לו הצלחה בנכסים. מה שהוא ימכור בבטה שלו שבע שעות, אתה בשעה אחת גומר את זה. כמו שהיה עם רבי שמעון אגסי, היה מוכר צבע בבגדד. היה מוכר צבע מ-11:30 עד 12. חלס. וכולם היו מחכים לקנות רק ממנו. היה ערבי מולו מוכר אותו סחורה ביותר זול. אמרו, לא, אנחנו הולכים אצל החכם. שווה לנו לתת לו את הפרנסה ולא לך.
ככה היה, חצי שעה. מה פרנסה? נקבע כבר מראש השנה, בראש דף ט"ז במסכת ביצה. כל מזונותיו של אדם כתובים לו מראש השנה עד ראש השנה. אם תישאר יותר או תישאר פחות בבסטה או תבוא, אני משתומם, אני גר במחנה יהודה, אני גר בנחלאות, אני עובר, כל יום בנץ אני מתפלל, עובר את השוק, אני מתבייש, אני רואה שם אנשים מסדרים את הבסטות שלהם. וואלה, למה לא תהיה בבית כנסת עכשיו, תתפלל נץ, למה? מה אתה חושב, שאתה תרוויח עוד כסף? בשביל מי תרוויח? בשביל הילדים שלך? יש אדם אוסף, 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 אולי לנושא אלמנתו, מי שתיקח את אשתו, מי שיקח את אשתו. אתה אוסף שומר בקרקורה, עוד אוסף שומר בקרקורה, שומר, שומר, שומר. בסוף מת, תאונת דרכים לא עלינו מת. מי לוקח את כל הכסף הזה? מי שלוקח את אשתך. והאום פתח את המגירה, וואו, ססמי פתח. מבזבז עליה, קונה לה, מוציא אותה. הכל מהכסף של האום שמתהפך בקבר. אומר, חבל בעלך לא חיות שנה. הייתי לוקח אותך גם כפריסין. למה, מה אתה חושב? שאתה תרוויח יותר אם אתה לא תבוא להתפלל בנץ? או שאתה לא תבוא להתפלל? לא מבין, אני באמת, אני לא מבין, אני לא מבין. הרי הזמן יעבור. מי, למי אתה שומר את הכסף? למי אתה עובד? לילדים שלך? שיחשבו פעמיים אם לעשות לך אזכרה, יקנו פיסטוק חלבי בשקל 80 או ב-2.40, יתחילו לריב על הכסף שלך. אתם יודעים כמה משפחות באו אליי, נהרסו, כליל, משפחות של דתיים, נהרסו, רק ממריבות על הממון והירושה? אז למי אתה עושה את זה? לא עדיף תדאג לעצמך? לא ככה אומר רבי שמעון בן לקיש מסכת גיטין. הגמרא אומרת שמה, אמר, התחיל לפקוט לפני שנפטר, השאיר להם קבה דמוריקה. קו אחד של קורקום. כמה עולה קו אחד של קורקום? תגיד שזה קורקום של פרק, תגיד כשר לפסח, ותגיד עם הקופסה, לא שקית, קופסה שלהם, של האיכות. כמה עולה? 20 שקל, 30 שקל, 750 שקל. יקר לי 750 שקל. 20 שקל קורקום, כולה. והתחיל לפקוט, אמר, ועזבו לאחרים חילם. אמרה לו, יא אבא, מה השארת לנו? איזה בית בממילה? איזה וילה, איזה מלון, השארת קו אחד של קורקום. אמר לה, גם זה לא הייתי צריך להשאיר. הייתי צריך לשים את זה בצדקה. אמרה לו, אל תדאג, אני אשים את זה בצדקה. אם זה מה שהרגיע אותך, אני אשים את זה בצדקה. אמר לה, אני הייתי צריך לשים את זה בצדקה. נו, אתה רואה? ויש אנשים המשאירים, און. אביך, הרב חידה, רבנו חיים יוסף דוד אזולאי כותב, איזה רב חידה זה. הוא כותב, שאם אדם ישאיר בעולם הזה ילדים שאוכלים אפילו בלי לברך, ידונו את האבא בעולם האמת, למה השארת את הכסף שלך למכיסי השם יתברך. רבי מאיר בעל הנס אומר את הגמרא, סמך זין עמוד א' מסכת גיטין, ניסי בן יהודה היה מונה שבחן של חכמים. רבי עקיבא חנות מדיוזנת, רבי מאיר חכם וסופר, בדף חף מסכת סוטה, חזל אומרים שהוא היה סופר סתם. סתם ראשי תיבות, ספר תפילה, ספר תורה תפילין מזוזות. 5 מטבעות זהב היה עושה. 4 נותן צדקה, 1 היה מביא לאשתו לפרנסת הבית. אמרו לו, רבי מאיר, מכילה, לא עדיף תעשה קופת חיסכון? שמור פרוטה לבנה ליום שחור. אולי יום אחד תרצה לעשות הרחבה של הבית, בנייה, קומה שנייה, אולי תרצה לחתן ילדים. מה תשאיר לילדים שלך אחרי שתיפטר? אמר להם, אם הם יהיו עבדי השם, הקדוש ברוך הוא ידאג להם, שנאמר כפירים רשו ורעבו ודורשה אדוני לא יחסרו כל טוב. כל טוב, לא לחם. כל טוב, מישהו עבד השם, כל טוב הוא יקבל. אבל אם הם לא יהיו עבדי השם, אני משאיר כסף למכעיסי השם יתברך? אתה רואה מה זה? היו רבנים לפני שהיו מתפללים, עוברים לפני התיבה, היו דופקים על הסטנדר, היו שמים קופת צדקה, היו אומרים זה לעילוי נשמתי. אמרו לו, הרב, מכילה, מה עילוי נשמתך? מה אתה? אתה מת? אתה חי? אמר להם, אני שם לעילוי נשמתי מעכשיו, אם אני אחכה לילדים שלי שישימו לי עילוי נשמתי, אני אהיה תקוע נצח נצחים באותו מקום. אתה אל תסמוך על הילדים שלך. אבא אחד מגדל 10 ילדים, 10 ילדים לא אכפת להם, לא יכולים לגדל אפילו אבא אחד. כל אחד זורק אותו על הילד שני, עד שמת כבר, ברוך שפטרנו מעונשו של זה, ועצים על הטרף. תהיה חכם, תדאג לעצמך אם אין אני לי מי לי. גומל נפשו איש חסד. אם אתה לא תעשה חסד עם עצמך, אם אתה לא תתקן את עצמך, מי? למי אתה מחכה? וזה בהתהלכך תנחה אותך, ובשוכבך תשמור עליך בקבר. זה תשמור עליך בקבר מהדין התולעים, בדין חיבוט הקבר. אתה יודע מה זה חיבוט הקבר? זו
שער הגלגולים הקדמה חפג, אם אתם תראו מה שהוא כתב שם, אתם תקבלו את חופה. אתה יודע מה זה חופה? אתה לא תאמין מה הולך להיות. תפתחו. רוחות מספרות, סימן פי-חט, תראו מה הוא כתב שם. רוצים יותר בהרחבה? שיותר תקבלו את הסעיף. מרכבות פרעו, מרכבה חט, נראה אתכם קוראים שם. אני רוצה לראות בן אדם שיעבור ברחוב עם מרחת יהודה, עם רבי יהודה פתאיה ביד, ויראה מה שעושים לנפשות הרשעים בכף הקלע, אם הוא ירים את הראש שלו ויסתכל על בחורות. הוא יוריד את הראש שלו לתוך הספר. אז מה? זה בשוכבך תשמור עליך, אתה צריך שמירה מדין החיבוט, מדין התולעים, דף, איזה דף? קנ"ב, מסכת שבת, רקב עצמות קנאה. והקיצות הייתה שכחה, קי"א כתובות, כל המלבין, כל הלומד תורת על תורה מחייהו. אז אתה צריך את כל זה, אתה תעשה לעצמך חסדים שאתה תלמד תורה. ועוד, תזכה להינצל ממלחמת גוג ומגוג שעומדת לבוא. עכשיו, אני לא בא להפחיד, אני לא אוהב להפחיד. כל מה שאני מדבר זה לא הפחדות. אני רק בא, מציג את המציאות לפי דברי רבותינו וגם פותח לעצמי את העיניים. שבאמת אנחנו נתחיל לקחת את הדברים, את העיקר עיקר והתפל תפל, שלא נערבב בין העולם הזה לעולם, לעולמות אחרים. הולך להיות לך תחזיות שלהם שלושה ימי חושך, כמו שהיה במצרים. טוב, איך זה שייך לנו? זה היה במצרים. מה זה שייך לנו? אז בכמה מקומות כותב הזוהר לעדיה שלפני שיבוא המשיח, חושך גדול על אדמת ישראל. פלא עצום. פלא עצום. תיקוני הזוהר, תיקון כף א', בזימנה דנפקו ישראל ממצרים, קטיל מיניו בסגאין, באור חושך, דכתיב היא חושך אפלה בכל ארץ מצרים, ובגלותה בתראה, בגלות הזאת האחרונה, עתיד הקדוש ברוך הוא לקטללון, אותו דבר, יערוג את אלה האסונים של ישראל, הערב רב, יערוג אותם בתוך אותו החושך. כמה זמן אותו חושך? הזוהר לא אמר שלושה ימים. זוהר שמו דף זין עמוד ב', 15 ימים של חושך. כי דין התחשך כל עלמה 15 יומין. סגאין מעמד ישראל יהון מתין באור חשוכה, ועל דה כתיב כי הנה החושך יחסי ארץ וערפי לאומים. הרמה כותב יהיה שתי צירופים, שתי צער. צער אחד מהמלחמה, צער שני מפריצים של ישראל שיתפכו נגד ישראל וילכו עם אומות העולם נגד המשיח. שמאלנים, נגד המשיח, נגד המדינה. אתה אוכל פה, יושן פה, אתה פרופסור באוניברסיטה, אתה מדבר נגד המדינה? נגד המדינה. איך זה יכול להיות? איך עוד משאירים אותו על כנו ועל תפקידו? איך? בשם היוהרה, בשם הנהורות, בשם... אבל זה הפך, מה שההפך, האינטרס המדיני. הפך האינטרס הלאומי. זהו. הנה, כותב הזוהר, הם אומרים יחד ננצח, יחד ננצח. אני באמת רוצה שיחד ננצח, אבל זה לא קורה וזה גם לא יקרה. אתם יודעים למה? לא בגלל שאני פסימי. בגלל שמדובר פה על שתי עמים. יש כאן שני עמים מעורבים בעיסה אחת. זה כמו יצר הרע והבן אדם עצמו, זה עיסה אחת. לכן קשה לנו עם היצר הרע כי הוא בתוכנו. אותה דוגמה. כל הערב רב מעורבים בתוך עם ישראל, זה עיסה אחת. זה יצר הרע הרבה יותר קשה מאומות העולם, כמו שכותב הזוהר פנחס רש ממתת. אומר יותר קשה וצער מה שעושים ערב רב לישראל, ממה שעושים אומות העולם לישראל. למה? כי מאומות העולם אתה בורח, אבל מהיצר הרע זה בתוכי, איך אני אברח מתוכי? זה נמצא בתוכי, זה יצר הרע שעור שבעיסה, זה הערב רב. והזוהר מחלק חמישה ערב רב, זוהר בראשית דף קפי עמוד ב' וזוהר חדש בדף מהם. חמישה סוגים של ערב רב. ועשיתי על זה שיעור שלם רק על סוגיית הערב רב. אתה לא מאמין מה שאתה רואה שם. כאילו חדשות, כאילו עכשיו מעודכן, כאילו רבי שמעון קם מהקבר, כתב את זה וחזר לשכב, חוץ מכבודו. אתה לא מאמין איזה אקטואליה. תשמעו את השיעור הזה. אז למה זה לא יקרה שיחד ננצח? כי לא יכול להיות יחד. כשיש לך שני עמים והם סותרים אחד את השני, ישראל זה קדושה, ערב רב זה קליפה, זה לא מתערבב. אין חומר, אמוסי פלייר זה נקרא, אין חומר מערבב. מתי משתמשים באמוסי פלייר? כשעושים, אני יודע מה, ליקר שוקולד, ליקר חלב, פינה קולדה. אז מה עושים? לוקחים אלכוהול נוטרלי ולוקחים חלב, ומערבבים אותם. עכשיו, חלב לא מתערבב איתו. אז מה עושים? שמים חומר שהוא יערבב אותם והכל יהיה חומר הומוגני, יהיה נוזל הומוגני אחד. אצלנו אין דבר כזה. יש קדושה, יש קליפה, יש ישראל, יש ערב רב. לעולם יהיה הפגנות.
לעולם. אני שואל אתכם, מישהו חשב בהיסטוריה שאחרי שבעה באוקטובר עוד פעם יהיה הפגנות כאלה? סוערות? יזרקו לפיד בוער על חיילים? ייתנו אגרוף לחיילת מגבניקית מסכנה? מה עשתה שאתה נותן לה אגרוף? מה עשתה? אחר כך מגבניקית אחרית באה ובעתה באיזה חרדי אחד שישב על הרצפה, ראיתם את זה? ישב על הכביש כי עשה התנגדות, לא רצה להתגייס. אני רוצה שתתני מכות גם להוא מבלפורד, אה? בוא נראה אותך נותת מכות, אם הוא לא היה מרסק לך את העצמות. על מי את באה? למה את הבואש מביאים על החילוני, על החרדים? שביאו את הבואש על, על בלפורד שם, שעושים נגד נתניהו. אני לא בעד אף אחד, אני לא מדבר פוליטיקה, אני רק פותח את העיניים להראות לכם כמה הכל רקוב, כמה הכל לא אמיתי, כמה הכל לא סטרילי. לא, אין כאן בכלל אזרח ואזרח. אין זכויות לכל האזרחים יחד. יש אזרחים ויש טובים, כולם טובים, אבל יש טובים יותר. ככה זה עובד במדינה. נו, אז אתם יודעים שהרמק כותב ששנו את רבקה. רבקה צדקת. למה שנו אותה? כששנה בנחוכים. למה שנו אותה? בתואל אבא שלה שנה אותה, והלבן אח שלה שנה אותה. למה? אומר הרמק, לבן ובתואל היו מהסיטרה אחרה, ורבקה הייתה מהסיטרה של הקדושה, ולכן הם שנו אותה, לא יכלו לסבול אותה. למה? כי הקדושה לעולם לא תסבול את הקליפה, והקליפה לא תסבול את הקדושה. ולכן אין דבר כזה יחד ננצח. אתם יודעים למה? כי זה שני עמים, זה קדושה, זה קליפה. יהיה חייב שיהיה ריאקציה כדי להפריד אותם, וזה הטעם למה יהיה מלחמת גוג ומגוג. יש שלושה טעמים למה יהיה את המלחמה הזאת. טעם אחת, להיפרע מאומות העולם על מה שעשו לישראל, והחריבו את הבית שלו, ושרפו את היכלו, והגלו את בניו לבין אומות העולם. זה טעם ראשון. טעם שני, נתגדלתי ונתקדשתי לעיני גויים רבים. קדוש ברוך הוא יקדש את השם שלו וירומם את השם שלו לעיני גויים רבים. אז איך הוא יקדש אותם? יביא מצור, מצוק, ואז יצא, ויצא ביום ההוא ונלחם כבלחמו ביום קרב, ואז נראה אותות ומופתים פה, ואז הקדוש ברוך הוא יקדש את השם שלו. טעם שלישי, להפריד מאיתנו גרי שקר, להפריד מאיתנו תאי רברב, יש סלקציה, מי לאדוני אליי ויאספו אליו כל בני לוי. מישהו עם השם ינצל, מישהו עם הקליפה יועבד. אז זה מה שיהיה, סלקציה, ככה זה עובד. אז עכשיו, כשאתה רואה את כל התחזיות האלה, אז אתה שואל מתי זה עתיד לקרות. אז הגמרא אמרה ביהודה א' במסכת ראש השנה, בניסן יגאל ובניסן עתידין להיגאל. פעימה ראשונה ראינו בתשרי. פעימה ראשונה ראינו בשמחת תורה. פעימה שנייה ראינו בהתחלת ניסן. מתי הפעימה השלישית? רק הקדוש ברוך הוא יודע, אנחנו לא נביאים. אבל אנחנו כן יכולים לראות, ורק עיוור לא רואה, את כל התרחישים, את כל מה שקורה בעולם, כל מה שקורה בכלל במזרח התיכון. אל שרק אל אוסד, מחשימם וזכרם, שונא ישראל, אל שרק אל אוסד, אומר לך, מזרח התיכון. נו, מה קורה? אתה רואה שנהיה עכשיו, אתמול, זה צעד גדול לחורבן של המזרח התיכון. מה שהיה אתמול? אל תחשבו שהנה ניצחנו ולא קרה כלום. אנחנו צריכים עוד יותר להיות מודאגים כדי להבין, בוא נה, מה השלב הבא? מה הולך לקרות? ואם המדינה לא תגיב על ה-330 טילים האלה, איזה לגיטימציה זה נותן להם להמשיך לזרוק עלינו? פעם שנייה עוד 330, ומי אמר שפעם שנייה יהיה לנו זכויות כמו פעם ראשונה? מי אמר שהציר השלישי יהיה באותו קצב וכאב כמו הציר השני? אולי השלישי יהיה פי אלף יותר גרוע. אם המדינה לא תגיף חזק, היא לא תגיף חזק, זה נותן להם לגיטימציה להמשיך לזרוק עוד טילים. וזה גם הפך אותנו להיות צה פזורה. הנה, אתם רואים? מרביצים להם ילד כפות. ילד כפות. אני הייתי ילד כפות. כשהייתי ילד קטן, הייתי מאוד מאוד עדין. מאוד עדין. ילדים היו מתחילים איתי בבית ספר. והיו מרביצים לי, אתם יודעים, אלה יש ילדים רעים, מתנכלים. למי? למישהו חלשלוש. אני הייתי מהחלשלושים של הכיתה. אז הייתי מהחלשלושים של הכיתה. טוב, היה איזה אחד, היה מציק לי כל הזמן. הוא והחברותה שלו, והחברים שלו. בזוקה ג'ו וחבריו. היה בא אליי בארסוואק כזה, כל פעם משפיל אותי, מרביץ לי. טוב.
באתי לאמא שלי, היא ראתה אותי, ואני הייתי ביישן, ביישן, ילד טוב, ילד עדין. והיא ראתה אותי כולי עם סימנים. אמרה לי, מה קרה? אמרתי לה, נפלתי. אמרה, מה, אתה לא רואה ש... מה, אתה לא רואה? אמרתי לה, לא, היה רצפה רטובה, נפלתי. טוב. מחרת, סימנים חדשים, נפלתי. למחרת, סימנים חדשים, נפלתי. אמרה לי, מה קורה? אמרתי לה, לא יודע, עשו לי דרמנים בסנוקר. הרביצו לי. אמרה, אז תחזיר להם. אמרתי, אני לא יודע להחזיר. היא אמרה, תרביץ להם. אמרתי, אבל אני לא יודע, אני חלש. היא אמרה, מי הרביץ לך? אמרתי לה את השמות, התקשרה למורה, המורה הדסה קראו לה. לא יודע, היא מאוד חיה. לא עשתה כלום, הדסה הזאת. כלום. טוב. אמרתי לה, אמא שלי אומרת לה, מרביצים לילד שלי, איפה את? אמרה, אני לא יודעת, לא ראיתי בהפסקות, הוא אומר, הוא נפל. היא אומרת, תטפלי בזה. לא טיפלה כלום, משיכו להרביץ. למחרת באתי עוד הפעם עם מכות, יותר חזקות. למה? כי הלשנתי עליהם. התקשרה להורים של הילדים. האמא עונה, כן, מה? מוישיק, בוא לפה. קרא לילד שלה, אמרה לו, מה, אתה מרביץ לילד הזה? מה, הוא התחיל איתי, הנה, את רואה מה את רוצה, ילדים מרבים אחד עם השני. לא עזר. התקשרה למנהל. מנהל היה ככה. אדם מאוד מאוד מכובד, היה עיראקי, משה אסלן, לא אשכח אותו אף פעם, היה מלמד אותנו ערבית, משה אסלן. לא עשה כלום גם משה אסלן. המשיכו להרביץ לי. עד שאמא שלי, אני זוכר, הייתי רזה, אמא שלי הרימה אותי, שמה אותי על השיש, אמרה לי, תשמע, עם המורה דיברתי זה לא עזר, עם המנהל דיברתי זה לא עזר, עם הילדים, עם ההורים של הילדים דיברתי זה לא עזר. פעם הבאה מרביצים לך, קח כיסא וזרוק עליהם. אמרתי לה, אבל אמא, יכתבו לי הערה בתיק האישי. אז היא אמרה שיכתבו, אני אחתום לך שהכל בסדר, ילדים רבים, אז ילדים רבים. קח כיסא, זרוק עליהם. אמרתי לה, בכל הכוח? אומרת, תרוץ אחריהם וזרוק את הכיסא. מה אני אגיד לכם? כל הלילה לא נרדמתי מהתרגשות. עשיתי אימונים. טננה, ננה. כל הלילה. בבוקר באו אליי האלה, להתחיל איתי, כבר אני מכיר את הצעדים שלהם אליי. הוצאתי כיסא של הגדולים, לא הכיסא של הקטנים, של המורים, כיסא של המורה. הוצאתי, הרמתי, כמעט נפלתי עם הכיסא. אבל הרמתי, זרקתי עליהם, האלה ברחו, יותר אף פעם לא הרביצו לי. אז מה, אני עכשיו בא ללמד אתכם להרים כיסאות? לא. אבל אני כן בא להראות שלפעמים אין ברירה. לפעמים אין ברירה. אתה לפעמים חייב להשתמש בכוח. ככה זה עובד. אם אתה לא תגיב על מה שעשו לך אתמול, אתה מביא אותנו למצב יותר גרוע, כי מה שיקרה, הם יקבלו גב. יגידו, הנה, איימנו על אמריקה, אוי ואבוי אם את תתערבי. אז אמריקה השתיקה את ישראל, וישראל לא עשתה כלום, וקיבלה כפה, אז הנה תהיה ככה, איך אמר ישו עם מח שימו, אמר, מי שנתן לך סתירה, תן לו את הלחי השנייה. אני רואה איך הגויים עשו את זה כל הדורות, נתנו באמת את הלחי השנייה. מפרקים את העצמות של מי שרק מתחיל איתם. מה זה, כמו פה? כמו פה, מתוכנו יש לך שונאים של הצהל. מתוכנו יש כאלה שמצלמים את החיילים. למה הם עשו ככה, למה נותנו ככה, למה לא אמרו ככה. איזה מדינה יש לך דבר כזה? כי זה שתי עמים, זה לא עם אחד. אתם חייבים להבין את הקונספט, זה הקונספט. לא מדובר על עם אחד. יש לך פה שתי עמים, קליפה וקדושה, ערב רב וישראל, מעורבבים ביחד. לכן יש כאן דברים, הפך ההיגיון. יש כאן אנשים ששולטים בתפקידי מפתח במדינה. ולא ייתנו את זה גם לכאלה שמתים. לא. רק הם לוקחים את זה. סחבק, חבר מביא חבר. ככה זה עובד. אל תתפלא, כי ככה זה עובד. אז מתי ניגאל? אנחנו רוצים שניגאל בקרוב. רק מה? עתיד להיות עוד ציר. והציר הבא, מי יודע אם אנחנו יתמזל מזלנו, והוא יהיה כמו הציר השני. שהציר השני יחסית היה באותות ובנושאים, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא העיר את העיניים של כולנו אתמול בלילה. לא ישנו, עשינו משמר כל הלילה מהפחד, מהאימה. מי יודע מה יהיה בציר השלישי, אם יהיה עלתה, אם יהיה חושך, אם באמת שבחים יסתובבו לך פה ברחובות.
מי יודע אם תיפתח חזית מלבנון? אם חסן נסראללה השם ייקח אותו מהעולם, שאמר אני אחזיר את ישראל לתקופת האבן, רק יתחילו איתי. והם מחכים, הם יפעלו לך בכמה חזיתות, כולל לחזית הפנימית, איפה אתה תמצא ידיים ורגליים? אין לך, אין משטרה. אם נסראללה יחליט לפוצץ, זה לא 9 שעות יהיה לך זמן להתכונן. זה בדקות, בדקות. זה לא מה שהיה לך 9 שעות עד שהטילים יבואו לפה. בינתיים ישבת, שמנת קונצרט. בינתיים באים הטילים. לא. זה בשניות. הוא כאן, הוא כאן, הוא על הגבול. הוא בצפון. ויש לו טילים עם הג'ויסטיק. אחד על הבית משפט. אחד על הכנסת. אחד חברת חשמל. מה אנחנו נעשה? איך אנחנו נצא ראש? אתה מבין שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. הוא יגן עלינו. אבל מי? מי שיעסוק בתורה וגמילות חסדים, אין מה לפחד, לא צריך להיכנס להיסטריות. אני לא בא להכניס אנשים להיסטריה, אני רק פותח את העיניים להראות לכם מה כתוב במקורות, ותסתכלו קצת בראי של מה שקורה במדינה הזאת 75 שנה, ותבינו שמשיח לא יכול להיות שהוא יבוא למדינה הזאת, יתקן אותה ויבנה את מלכות השם, את השם במלכות שדי. זה כעין פינוי בינוי, זה ייפול והוא יבנה מדינה חדשה. לא על המדינה של הציונים יבוא המשיח ויתקן אותה, יעשה תמה, יעשה פינוי בינוי. זה ירד והוא יבנה משהו נקי מהשורשים לתקן עולם במלכות שדי. אבל מי יזכה לראות רבי שמעון בוכה בזוהר, פרשת שמות, דף ח'. בא אחי רבי שמעון, בחו חבריה, שאלו המייקה בכית, אמר להם חייבי מנדישתקח בערוז זמנה וזכאי מנדישתקח בערוז זמנה. בחר רבי שמעון, ראו אותו בוכה, התחילו לפקוד גם הם. שאלו, המייקה בכית, למה אתה בוכה? אמר להם, מסכן מי שישאר בדור האחרון, מה עתיד לראות? איזה זוועות עתיד לראות בדור האחרון. רבי שמעון כבר ראה את השבעה באוקטובר לפני 2000 שנה. חכם עדיף מנביא, דף י"ב בבא בתרא. כל שכן רבי שמעון שרואה מסוף העולם ועד סופו, כדי מוכח סוכה ממה, היה רואה כבר, חייבי מן תשתכח בה הוא זמנה, אני מקווה שזה רק מה שהוא ראה. את הפעימה השלישית, רביעית, אני מקווה שהילד יצא טיק-טק, זה יהיה לידה קלה, כמו שהגמרא אומרת, דף י"ב מסכת סוטה, יש לידה קלה, כמו ותר ותלד, אצל אמא של משה, מקיש לידה לביאה. מה ביאה? בתענוג, אף לידה בתענוג. ותר ותלד. ויש לידה קשה, ניתוח קיסרי, סכין, חותכים אותה. אני מקווה שהלידה של המשיח שיבוא ויתגלה במהרה בימינו, זה יהיה בנחת, זה יהיה לידה קלה, שתי צירים מספיק לנו, אנחנו לא צריכים את הציר השלישי, תביא את המשיח. אבל הכל תלוי בזכויות שלנו. אל תצפו שאלה מהערב רב פתאום יתהפכו ונגיד, כן, אנחנו כולנו יחד ננצח. הערב רב יחד ינצחו את הקדושה, חס ושלום, אי קדושה, יחד ינצחו את הערב רב. זה כל אחד, זה שתי קבוצות, זה שתי קבוצות, זה לא הולך להיות הומוגני, לא הולך להיות שלום ביניהם, כי זה שתי עמים, זה שתי קונספציות, זה שתי אידיאולוגיות, שתי מחצבים של נשמות אחרים לגמרי. ולכן ככה זה עובד. אז כשאתה מבין איזה תקופה אתה חי, זכאי ומן נשתכח מהעוז זמנה, אומר רבי שמעון, לא רק חייבה, הוא לא רק מסכן מי שישאר בדור האחרון ויצטרך לסבול את השמאלנים, את הפריצים, את הערב רב, לא, וגם את הזוועות ואת המלחמות, אלא גם זכאי ומן נשתכח בהו זמנה אשרה וטוב חלקו של מי שישאר ביום בדור האחרון, יראה את המשיח, יראה את תחיית המתים. אנחנו קרובים מאוד מאוד מאוד, יותר ממה שאתם מסוגלים להבין, אנחנו קרובים. יש זוהר. פנחס רשממתת עמוד ב' בחודש הראשון ב-14 יום לחודש פסח הוא לאדוני. מן ראשון דן ניסן לקיים והוא כמו אמר אם את ניתן בניסן עתילין להיגאל וביהודה לדילה ויאמר כי יד על כסייה תמנו מלאברה מעל מזרעה דאמליק. תראה מה מתנבא הזוהר, יהודה לד בניסן, הוא אומר. אני מקווה שזה ניסן השנה. אבל זה מאוד קרוב. כל התרחישים האלה, רבותיי, תסתכלו בספרי ההיסטוריה. לא יודע כמה יחידות למדתם היסטוריה, אבל תסתכלו בספרי ההיסטוריה,
מה קרה לפני מלחמת העולם הראשונה? מה קרה לפני מלחמות העולם השנייה? זה בדיוק מה שקורה עכשיו. אומות מתגרים זה בזה. אתה רואה, משהו קטסטרופלי עתיד להיפתח. וחז"ל כבר מביאים את זה במדרש. בזה אני רוצה לסיים. ילקוט שמעוני, רמז ישעיה, רמז תף צדיק תת. אמר רבי יצחק שנה שמלך המשיח מתגלה בו, מלכי אומות העולם מתגרים זה בזה. אז כבר יש לנו את רוסיה מתגרה באוקראינה, אבל לא רק זה. אתה רואה שנשיא איראן מתגרה באמריקה, אני רוצה לראות שאתם תתערבו אם אנחנו, אם את, במתקפה של ישראל. כל אומות העולם יתחילו להישאב למערבולת בעל כורחם להיכנס לאיזה צד, או בעד ישראל או בעד פלסטין. ואלה בפלסטין, בדם ואש נפדה את פלסטין. אנחנו בשם השם נעשה ונצליח, ונראה מי ינצח. אמר רבי יצחק שנה שמלך המשיח מתגלה בו, כל מלכי אומות העולם מתגרים זה בזה, מלך פרס מתגרה במלך ערבי. מלך ערבי, יש אומרים ערב הסעודי, יש רוצים לפרש, אולי זה מלך ירדן. למה? כי ירדן גם ירתה טילים אתמול. אז עכשיו, איראן כועסת על ירדן, מה פתאום את ירתת לנו את הטילים שלנו? אז מתחיל להיות מלחמה בין המעצמות, בין הערבים בעצמם. והולך מלך ערבי למלך ארם ליטול עצה ממנו, וחוזר מלך פרס ומחריב את כל העולם כולו. איך יכול להיות לפני 2000 שנה כתבו את המדרש הזה שמלך פרס יחריב את כל העולם כולו? איך יש מציאות כזאת? איך הוא מחריב? היום אתה יודע שיש פצצות, יש אטום, יש להם העשרת אורניום. הולך מלך פרס ומחריב את כל העולם כולו. וכל אומות העולם מתרעשים ומתבעלים ונופלים על פניהם ויאחוז אותם צירים כצירי יולדה. זה בדיוק המשל שהבאתי לכם היום. פחד כמו פחד מהלידה. וישראל מתרעשים ומתבעלים ואומרים לאן נלך ונבוא? איפה נלך? נעזוב את הארץ? נלך לברוקלין? איפה נלך? נשאר כאן בירושלים? נלך לדרום? נלך לצפון? לא יודעים לאן לברוח. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, אל תתייראו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. למה אתם מתייראים? הגיע זמן גאולתכם. אתה מבין שהגאולה זה להרוס את כל העולם הזה שיש בו שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, זימה, שקר, פריצות, רמאות, להרוס הכל ולבנות משהו חדש ונקי. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, לתקן עולם במלכות שדי. איך יתוקן עולם במלכות שדי? הורס את הכל ובונה משהו נקי וחדש. איך הורס את הכל? על ידי מלכי אומות העולם. הבאתי לכם 3 סיבות למה זה חייב להיות במלחמה. עברנו 2 צירים, הציר הבא בדרך. אבל מי שלומד תורה וגמילות חסדים, ייפול מצדך 1,000 וביבה ממיניך אליך לא ייגש. כי יש כאן הבטחה של רבי אליעזר הגדול, היה תנא, רבו של רבי עקיבא בגמרא בסנהדרין צדיק עמוד ב', לא יקרה לך כלום! אתה שמור, אתה והמשפחה שלך, יש לך שכפ"ץ של תורה וגמילות חסדים, אז תראה שאתה תהיה שמור. איזה זכות עצומה. אז רבותיי, בניסן הגענו, ניסן עתידין להיגאל, הערכתי קצת היום, ולא הספקנו לדבר על ליל הסדר. כי שאלתי היום איזה מישהו, ידיד, שאלתי אותו מה עדיף שאני אדבר על פסח או על המלחמה, אז הוא אמר לי על המלחמה. אני מבין שזה נושא מאוד אקטואלי וחם, אז אני חושב שזה באמת היה לצורך שכולנו נתחזק. אבל פסח לא הספקתי להסביר לכם קצת, כל מיני מתוקים, צ'וקולד, מרמלד, מעמול, מערות, רחת חלקום, טורטית, כל מיני סוכריות וממתקים על פרשיות, על הסדר. אבל יש לי ספר בחוץ על פרשיות השבוע, שיש שם חידושים קצרים, קצרים, קצרים על פרשיות השבוע. תפתחו פרשת שמות ואירה בו ושלח יתרו משפטים. אלו פרשיות שמדברות על יציאת מצרים. ושם יש לך מתוקים קצרים, אני יודע, אנשים לא אוהבים לקרוא. רוצים סוכריה, ישר פאנצ'ליין, סיפורים קצרים, דברים קצרים, חידושים קצרים על יציאת מצרים. תעבור על זה, תסמן וי, ויהיה לך סחורה טובה למכור בליל הסדר. זה חשוב מאוד. חוץ מזה, יש את הספר שלי, מעשה מרכבה, מה קורה אחרי שבן אדם נפטר. 9 כרכים, 9 כרכים. הבאתי את הזוהר, הבאתי את המקובלים, את מערכו, את רבנו הארי, את הרמז, את הרמק, את כולם הבאתי. 9 כרכים, מה קורה אחרי שבן אדם נפטר. 3 מיד אחרי הפטירה, את מי הוא רואה, את מי הוא פוגש, לאן הוא הולך. אחרי זה 6 כרכים בעולמות למעלה.
אם הוא רואה את כרך שלם על גן עדן, אוכלים בגן עדן, ישנים בגן עדן, את מי רואים בגן עדן, האם אתה יודע מה קורה עם החברים שלך פה למטה בעולם הזה, עם המשפחה שלך, האם אשתך איתך בגן עדן? אמר לי איזה אחד, אם אשתי איתי בגן עדן, זה לא גן עדן. אמרתי לו, אז מי אתה רוצה, את חמתך? הוא אומר לי, זה כף הקלע, הרב, אל תגיד את זה. טוב, יש כרך שלם על גיהנם. מי דן אותו, כמה דן אותו, האם אפשר לקבל חנינה, האם אפשר לדבר, האם... הכל, אני אומר לכם, יותר מ-10 שנים אני עובד על זה, עוד במיאמי, כשהייתי רב שם, עבדתי על זה. ממש סדר כרונולוגי מסודר. 9 כרכים, זה אמור לשנות אותך, להפוך אותך לבן אדם אחר. חוץ מזה, יש לי ספר על כלי המקדש, הכל בתמונות, בצבעים, עם טבלאות, עם תרשימים, משהו מאוד מאוד מרתק, איפה נמצאים כלי המקדש היום, ומי הוציא אותם. ותראו את ממש ספר הרפתקה, אתם תתקמצנו על כל דף להפוך אותו. אני מאוד מאוד השקעתי על הגרפיקה שם, ישבתי שעות על שעות עם הגרפיקאי, אמרתי לו, תרים את הקו הזה לפה, פה תשים לי תמונה של מטבעות, פה תשים לי... שנתיים אני עובד על הספר הזה, שנתיים, אבל יצא משהו מיוחד ממנו, אני בטוח שאתם תיהנו ממנו. גם זה טוב ללמוד את זה בליל הסדר או אחרי ליל הסדר, זה גם כן קשור ליציאת מצרים, כי גם במצרים הביאו את כל הזהב, תראו שם, מאוד מעניין ומרתק, וגם זה טוב לנשים ולילדים, אתם תיהנו ללמוד את זה עם הילדים שלכם על הספה אחרי הקידוש, תענו גדול. וחוץ מזה יש לי ספר 9 כרכים שאלות ותשובות בהלכה, בהגדה, פרשיות שבוע, 9 כרכים בכל חושן משפט אבן העזר, יורה דעה ואור החיים, וספר הספרים כמובן זה מרכבות, מרכבות קודש, לא יודע למה הוא קורא לזה מרכבות החשק, מרכבות קודש, אהרון, מרכבות קודש, איך מביאים ילדים לעולם? איך שאתה עושה את ההוגה, ככה ההוגה יוצאת. תשים סוכר, יצא ילד מתוק, תשים מלח, יצא ילד מלוח. הזמן, השעה, הכוונות, הייחודי, הכל משנה איזה ילד יצא לך. יש אנשים סובלים מהילדים שלהם מרורות, מרורות, כי לא עשו אותם בשעה הנכונה, כי לא עשו אותם בכוונה נכונה, כי לא התפללו לפני את התפילות שמופיעות בספרים. אני אומר לכם, זה מדריך איך למשוך נשמה קדושה לילדים. מי שפה צעיר והולך להביא ילדים, חייב להשיג את הספר הזה לדעת איך להביא ילדים. עכשיו, אין לו כוח לקרוא את כל הפלפולים, סוף הספר, עשיתי סיכום בנקודות קצרות של כל הספר, כמו ילקוט יוסף, על כל הספר. אז מה אתה, יש לך תירוצים? אתה לא רוצה ילדים טובים? אמר לי איזה אחד במיאמי בן 90, הרב, אתה עושה לי חשק להביא ילדים. אמרתי לו, טוב, אבל איך, מה, יש לך הקמת המשכן, מה שנקרא? ישו הקימותי את בריתי? אז הוא אומר, אל תדאג, יש את הכדור הזה, ויטמין V, אתה לוקח אותו, הוא אמר, והיא, הוא ציווה, והיא. הכל עובד. ברוך השם, אני מאוד שמח על הספר הזה. חוץ מזה, יש לנו כרטיס USB, נשאר לנו מהכרטיס ה-USB, אהרון? מי שרוצה כרטיס USB עם למעלה מ-700 שיעורי תורה שלי, בהלכה, בהגדה, קבלה, פרשיות השבוע, לא בכולם אני מפחיד ומאיים כמו השיעור היום, כן? חלק מהשיעורים הרבה יותר לייט, חלק פרשות שבוע, זה היום יצא קצת שיעור מפחיד בגלל הנושא, שהוא נושא של מלחמה, אז ככה זה יצא קצת מבעית. אבל חוץ מזה יש שם ממש 700 שיעורי תורה, בכל מחמני התורה נמצא שם, אז יש לכם גם תורה שבכתב, גם תורה שבעל פה. כל התורה הזאת אמורה להפוך אתכם לאנשים אחרים. אני לא כתבתי ספרים כדי לקנות לעצמי שם, להראות לעצמי, הנה תראו, אני אחד כותב ספרים. אני כתבתי ספרים כי אני יודע שזה יכול לשנות בני אדם, והספרים האלה כן שינו בני אדם, וגם השיעורי התורה האלה משנים בני אדם, והופכים אותך להיות מישהו אחר, יותר מקבל, יותר נינוח, שם את העיקר במרכז החיים, שם את התפל בצד, יודע להעביר על אלבונו, אתה אמור להיות מישהו אחר אחרי שאתה שומע אותי כל כך הרבה שעות. אני לא אומר את זה מגאווה, אני אומר את זה כי זה יצא מהלב, כי זה בא מיראת שמיים אמיתית, גם הספרים וגם השיעורים. אתה אמור להיות מישהו אחר אחרי שאתה שומע את זה כל כך הרבה זמן. ולכן כל העמל שלנו בחיים זה להשתנות, להפוך מבני אדם, אדם, מן האדמה לוקח, לאדם מבחינת אדמה לעליון. אז איך אנחנו נזכה להגיע למדרגות קדושים ותיאורים אם אנחנו לא נלמד תורה, אם אנחנו לא נתדלק את עצמנו בעירת שמיים תדירה? והתורה הזאת היא גם הספרים וגם ה-USB, כן יש בזה את החומרים הנכונים כדי להרים אותך, למנף אותך, לשדרג אותך, להיות עבד השם יותר טוב. אז הכל נמצא בחוץ, אני מקווה שיהיה לכם פסח כשר ושמח ותיהנו בעזרת השם מהחידושים שכתבנו שם על יציאות מצרים, והקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ונזכה להיגאל בניסן במהרה בימינו אמן.